אור החיים הקדוש כותב בפרשת בשלח בספר שמות, אומר, בשעה שעם ישראל היו על שפת הים והיה עת דין וצרה גדולה מאוד לעם ישראל לפני שנפקע הים, אומר אור החיים הקדוש שהקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו איך להמתיק את הדין. אמר לו שעם ישראל התחזק באמונה שהקדוש ברוך הוא עושה ניסים לעם ישראל ולאדם היהודי בפרטות. הקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל ניסים גם כשאנחנו לא רואים לזה. פירוש הדבר שהקדוש, אהבת הקדוש ברוך הוא אלינו זה אהבה שאינה תלויה בדבר. מה הכוונה? במה היא לא תלויה? היא אינה תלויה בזה שאנחנו נהיה צדיקים. אלא בעצם העובדה שאדם מאמין שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל בכלליות ובפרטיות כל אחד מאיתנו באהבה אינסופית, ואם אנחנו בצרה והקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים גם כשאנחנו לא רואים לזה, על ידי האמונה הזאת הקדוש ברוך הוא עושה ניסים. זה הסוד שהקדוש ברוך הוא גילה למשה רבנו. אומר אור החיים הקדוש שכשאדם מאמין שהקדוש ברוך הוא ישמור עליו גם אם הוא לא ראוי, בזה הוא מקיים מצוות האמונה, על ידי זה הוא פותח שערים גדולים מאוד של שפע, של סייעתא דשמיא, של הישועה, וזה עצמו מציל אותנו מכל מיני צרות שאנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא תמיד יציל אותנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.